להתעסק במוזיקה כדי לקרב לבבות. זה בא בינלאומית מיידית. אוי האומרים לרעתו. אני מרים טוקן, זמרת, עורכת דין ו-peace activist. עוסקת במוזיקה כבר הרבה הרבה שנים. גם בגלל שאני אוהבת את המוזיקה ובעיקר בגלל המשימה שהרגשתי כל הזמן שנולדתי בשבילה, שאני רוצה לקרב לבבות דרך המוזיקה ודרך השיתופי פעולה עם אנשים שבעצם יש להם את אותו חזון ואת אותה אמונה שמוזיקה ואומנות יכולות לשנות את העולם. ובמיוחד בארץ. אני עידן טולדנו, מוזיקאי. הרבה שנים מתעסק בתחום הזה של מוזיקה, גם כמקום שמחבר בין תרבויות, בין אנשים, בין לבבות. באמת נפגשנו על המקום המשותף הזה, שאומר שאנחנו ברי מזל גם להיות אמנים וגם להיות בארץ העשירה הזאת, בריג'ן הזה, במזרח התיכון, ולנתב את זה למקומות של חיוב. אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו לא רצים לראשות הממשלה, אבל אנחנו כן חושבים שאנחנו יכולים לשנות תפיסות, דעות קדומות, עמדות חברתיות ביחס של חברה אחת לשנייה, בקירוב של הדבר הזה, וצירת חיים יותר טובים לנו ובעתיד, לדורות הבאים. איך מוזיקה שינתה את החיים שלכם? האם חשתם איזושהי תחושה כזאת, כמו שאני חשתי, שמוזיקה שינתה לי את החיים בהמון מובנים? בתחום של תקשורת זה מבחינתי תגלית המאה. זאת אומרת, אתה יכול לנסות לדבר עם בן אדם, אפילו שאתם בשפה זהה, אבל על אחת כמה וכמה אם אתם לא דוברי אותה שפה, אז מוצאים שפה שלישית, או שפת סימנים, או לא יודע, אנגלית. דרך המוזיקה זה פשוט, זה שפה בינלאומית מיידית שנכנסת אינסטנט לתוך הלב של הבן אדם. לא צריך לדבר, אתה בשנייה מרגיש אל בן אדם הכי קרוב. המוזיקה הערבית היא קרובה מאוד לליבם של היהודים הערבים, אז ההפך, זה רק מקרב אותנו אליהם. בגלל שאנחנו כל כך אמיתיים ונותנים לקהל להרגיש באמת מה קורה על הבמה בינינו, כי כל אחד מאיתנו בא מתרבות ומסטייל מוזיקלי אחר, ואנחנו משלבים את הכל ביחד. ואצלנו זה היה כזה טבעי, כי זה האישיות שלנו, זה האמונה שלנו, ויש לנו מזל ואני לא יודעת, אהבה גדולה משמיים, שיכולנו להיפגש ולמצוא את עצמנו על שביל אחד. הקמנו את הפרויקט הזה שנקרא קוורטט טוקאן, אנסמבל קוורטט טוקאן. שלום, מרחבה. את חייבת לקרוא את השירים של ביאליק? חוץ מאיתנו חברות בעוד שתיים, וביחד ארבעתנו עושים את המופע כשביאליק ופיירוז נפגשים. והמופע הזה שלנו, שהוא עם אג'נדה מאוד מאוד חברתית, חינוכית, מופיע על מאות ילדים מדי שנה בכל המגזרים, בכל פריפריה, מרכז, חוצה קהלים, ופשוט אנחנו רואים את השינוי במופעים. התחלנו להפגיש גם בין בתי ספר יהודים ובתי ספר ערבים, סטודנטים ביחד, ובעצם לעבוד איתם בכל מיני סדנאות, ואז הם גם כן משתפים פעולה לא רק איתנו על הבמה, אלא ביניהם. וזה גם מרגש אותנו כל כך, ואנחנו מגלים כל הזמן שיש עוד דברים שאפשר לעשות. ויש עוד דברים שבעצם עוזרים גם להם וגם לנו להגיע כאילו למטרה החשובה, ואנחנו רואים את זה במו עינינו, וזה מאוד מאוד מרגש ונותן לנו את הדחף להמשיך קדימה. מה התגובות שקיבלתם על המופע? נגיד במפגשי כיתות, בתי ספר שאנחנו עושים, אתה רואה שאיך בהתחלה יש דיסטנס ומרחק ושתי קבוצות שונות יושבים רק אלה עם אלה, היהודים היהודים, הערבים עם הערבים, אבל בסוף המפגשים הם כבר לגמרי מעורבבים, מחליפים פייסבוק, אינסטגרם, והם כאילו קורה שם משהו.
הסדרה פאודה עלתה למסכים בשנת 2015 ועוררה הדים רבים. היא זכתה לשבחים על המשחק המצוין ועל העלילה המרתקת שלראשונה חושפת בפנינו את עולמם הסודי של המסתערבים. רבים אף טענו שפאודה היא סדרה פורצת דרך בכל הנוגע לייצוג פלסטינים, בכך שלראשונה נעשית הומניזציה לצד השני ושקל יותר לצופה הישראלי להזדהות עם הפלסטיני בשטחים הכבושים. האם זה נכון? ובכן, כן ולא. מצד אחד, ישנן מספר דמויות שניתן להזדהות אימן ועם סבלן. בנוסף, ניתן לראות לראשונה בטלוויזיה הישראלית פלסטינים כבני אדם, עם רצונות ואופי משלהם. מצד שני, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהאידיאולוגיה השולטת בפאודה היא הלאומנות הישראלית. המסתערבים הם גיבורים. ישראל היא מדינה הגונה ומוסרית, ואם היא מדרדרת לאלימות, זה רק בגלל שהצד הפלסטיני, שהוא אלים, פרימיטיבי, דתי ופנאטי, לא מותיר לברירה. רוב הפלסטינים בסדרה לא זוכים כלל להומניזציה. רובם מוצגים כהמון זוהם, כמוסלמים קיצוניים, ששונאים יהודים. השאלה הנשאלת היא, איזה מסר עובר לצופה הישראלי? האם ניתן לחיות בשלום עם הצד השני? האם הם בני אדם כמונו? האם קל להבין שהם סובלים מהכיבוש? אם נשפוט לפי ייצוגם של רוב הפלסטינים בסדרה, אולי המסקנה היא שפאודה, למרות היותה סדרת דרמה מצוינת, לא מקדמת שיח של שלום והבנה, אלא את הנרטיב של ישראל שנלחמת בטרור, של היהודי הרחום אל מול הערבי האלים. صورنا ممتازة صورنا عشان نلعب بقنوا لعزور لكفار بو لبنوت جان للايلادين شي يسحكوا شي اسلام شي لهم على صوت ולתמוך באנשים בכפר בו ובאדמות שלהם ולעשות משהו טוב שהוא מראה דוגמה חיובית, לא רק להתנגד למה שקיים ולראות שיש גם ישראלים אחרים, לא רק צבא ולא רק מתנחלים, שזה גם טוב לכולנו, גם לישראלים, גם לפלסטינים. לאנهم يرتدوا علينا وبيرتدوا على دورنا وبيرتدوا على مدرستنا واطفالنا وبثيروا الرعب في صفوفهم يعني اثناء التدريس. يعني احنا سوينا جينا هنا عشان نسوي زي حديقه بسيطه يلعبوا فيها الاطفال. ילדים צריכים לקבל את כל הזכויות שלהם, ילדים צריכים ללמוד, להיות בחופש, לקבל את האפשרות לשחק, לקבל את האפשרות להתפתח. יש משהו גם מאוד מיוחד ביום הזה, זה שאנחנו עובדים ביחד. יש כאן גם שלוש דתות וגם שלוש שפות, וכמה מקומות בעולם נמצאים כאן, ועצם העבודה המשותפת לטובת ילדים היא הדבר החשוב בעיניי. اذا هم مسلمين عادي فيش مشكله اما انك في شيء بيختلف عن شيء في شيء بيجينا بالسلاح في شيء بيجينا بالسلام بيسوي لنا شيء مشاريع او شغل מבצע כרגע עבודות לא חוקיות, אני אשמח את המפתחות של הרכב, הרכב שלך מוחרם, תגיע ליחידת הפיקוח של המנהל האזרחי, אתה מקבל את המפתחות של הרכב שלך בחזרה, ואחר כמובן לשלם קנס וכל ה... למה זה לא חוקי? יש לכם צו, יש לכם צו, איפה התור של הטופס שמרשה לכם לקחת את זה? ניצב, אתה לא מקבל את זה. לא חוקי מה שאתה עושה. עזוז! תביא מגע, לא אמרתי לך מגע, תביא צו. אני רוצה עובר, אני רוצה. עזוב, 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 עזוב. משחקים בקלטים, היום בלילה. אני כל כך מתביישת, אני מרגישה את החוסר אונים שלנו. פשוט אין לי מילים, ואני רק חושב על מה שילך הערב בכפר פה. זה יותר מפחיד אותי, כי אנחנו לא נהיה פה. והם יעשו מה שהם רוצים. זה כבר לא הצבא שלי, ו... אין לי מילים, אין לי. Thank you.
عمل صح انه ما بيطلع على مش مبني للثقافه البدويه ولا للمراه البدويه، هو مبني لراخل وزهاذة اللي بالمدينه تبعتها في اكثر من اطار تعليمي، انه الصبح بتطلع على 7:30 بحط ابنها بالمعون وبعدين بتروح على الشغل، عندها مواصلات عامه، عندها مليان اشياء اللي بتاهلها تشتغل. انا بواجه صعوبات بالتامين الوطني بالنسبه للختم بالاشكاء، بتوجه لهم تقريبا كل شهر او كل اسبوع، بيبعثوني على اشغال يعني ما بقدرش عليها 8 ساعات او 12 ساعه، بوضعي الصحي ما بسمحش اشتغل ساعات كثيره، بتمنى اني القى ساعات تناسب لعمري ولوضعي الصحي. אלו הם מקצת אתגרים של נשים בדואיות שמחפשות תעסוקה ופרנסה בנגב. עדויות אלו עלו בכנס שהתקיים ברהט והתייחס לתוכנית החומש שיזמה המדינה לצמיחה ופיתוח כלכלי ביישובים הבדואים. المؤتمر هو جاي على أساس أنه يدرس واقع النساء ووضعيتهن وكيف ممكن نطرح آليات بشراكة مع تمثيل المكاتب الحكومية، أعضاء البرلمان الإسرائيلي والجمعيات المدنية والمراكز اللي بتخدم شريحة النساء العربيات بشكل عام وبالأخص البدويات. أنا بتمنى مش يبعتونا بأشكلون وبرخوفت وبالسبع، مسافة بعيدة إحنا ما بنقدرش نمشيها، وأنا بعرفش كان غيري، أنا كمان ما تعلمتش، ما بعرفش أقرأ وأكتب، اللي أروح وأجي يعني صعب علي. אחת הבעיות המרכזיות שעלו בנוגע להיעדר תעסוקה הולמת לנשים היא העובדה שהמדינה לא מכירה ברוב היישובים הבדואים בנגב. לאנה هي الشريحه اللي اكثر شيء مهمشه، هي الشريحه المسلوبه الحق من كافه الخدمات الرئيسيه بسبب عدم الاعتراف بشكل عام، والشيء يعني ينفذ بطرق او باخرى، عدم توفير المواصلات، عدم توفير البنيه التحتيه، الكهرباء، المياه، هاي الشغله بتتقاعس على المراه على انها تطلع. אך מסתבר שגם אנשים ביישובים שכן קיבלו הכרה נשארו ללא תעסוקה, אם בגלל היעדר תשתיות ואם מחוסר הקשבה לצורכי אנשים ושיתופם. הקהילה הבדואית עברה תהליך יישוב שהוא כפוי, והיה חשיבות של ליישב את הבדואים ביישובים שנקראים מוכרים בלי ליצור מקומות עבודה ותעסוקה להם. المشاريع اللي بتيجي من مكاتب حكومية بتكون تلبسوها للمرأة البدوية غصبا عنها، ليش ما تنبنى تسمعوا النساء البدويات شو هن احتياجاتهم وبعدين فصلوا لهم ثوب على قدهم. תוכנית החומש הממשלתית לפיתוח כלכלי חברתי בנגב מתיימרת להעלות את אחוז העסקתן של נשים בדואיות מ-16% בשנת 2018 ל-41% בשנת 2020, כלומר יותר מהכפלה של אחוז העסקה. הגידול צפוי להיעשות על ידי הקמת אזורי תעסוקה בסמיכות ליישובים הבדואים. תמרוץ מעסיקים שמעסיקים נשים בדואיות, הכוון תעסוקתי, לימוד עברית עסקית לנשים ועוד. נשים בדואיות כיום נמצאות ב-26% שיעורי תעסוקה. מדובר פה על אחוז לא גבוה, אבל בהתחשב בעובדה שלפני כעשור היו 5%, אנחנו כן מדברים על שיפור. שיפור משמעותי שבין היתר נובע מהתערבות אינטנסיבית של משרדי הממשלה, אבל אין ספק שזה לא מספיק. כשאנחנו מסתכלים בנתונים פנימה, אנחנו רואים שהרבה מאוד נשים מועסקות במקצועות בתחומים בלתי מקצועיים, משחטות לעופות וניקיונות ופועלות חקלאות וזה, שזה נשים שבעצם משתכרות שכר מינימום, הרבה פעמים הזכויות שלהן נפגעות. ארגוני החברה האזרחית הגישו לממשלה מסמך המלצות בו הציעו פתרונות פרקטיים המבוססים על יישום מודלים תעסוקתיים שמפעילות עמותות בשטח. אני חושבת על דוגמה של סאווה, זה פרויקט שכן הקשיבו אחרי עבודה מאוד קשה של 3 שנים, של לשכנע משרדי ממשלה שכן זה מצליח וישנו עוני כאן בישראל. ואחרי שאנחנו הצלחנו, באמת אנשים, כאילו הם אלו ששכנעו, אז הממשלה היום, משרד התמ"ת הוא שותף. الفكرة المطروحة هي مشروع نسيج النقب اللي فيه ممكن يكون كفكرة رئيسية لتبنيها واحتوائها في أكثر من قرية، لأنها أصبحت كنموذج خاص اللي فيها ممكن تشغل العديد من النساء ويصبح مصدر رزق للنساء. אנחנו יוצאים היום בכל קורא, דיברתי עליו בכנס, של 10 מיליון שקלים ליוזמות תעסוקתיות לנשים. אנחנו קוראים לנשים להגיע וליצור יוזמות בעצמן, דוגמת המטבח הקהילתי, שבבחינה זו הוא נוח לאישה שהיא גם עובדת בתחום שהיא מכירה, בתחום הבישול, וגם הילדים
הבדואים נהנים גם בבתי הספר מאוכל שטעים להם, שהם מכירים. אנחנו עובדות סביב הסוגיה הזאת ומגייסות עוד ועוד ארגונים. فكل حدا في المجتمع الميداني تحت عم بيشتغل بس هذا الاشي يعني نقطه في بحر كثير كبير بالنسبه لقرارات الحكومه فوظيفتنا انه نكمل في هذا النضال عشان نقدر نغير. אני זוכר שכבר לפני, אבל גם אחרי שאח שלי נהרג, הבנתי שבמלחמות אין מנצחים ואף אחד לא יכול לנצח שם, גם אם לכאורה מישהו ניצח, אין שם מנצחים וכולם מפסידים ברמה כזאת או אחרת. ב-2015 היה את הגל טרור, ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה של היינו בערך 40 איש, 20 מעברון, 20 ממזרה, ונפגשנו אצלו במסעדה ושיתפנו את הפחדים, הקשיים, עלו הרבה הרבה נוסטלגיות מהקיבוץ של פעם, מהקשרים שהיו פעם בין ותיקי עברון וותיקי מזרה, ומתוך זה על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. התחלנו לפתח אותו דרך מפגשי הורים של כמה משפחות מעברון שרצו לשים את הילדים שלהם בגן, כמה משפחות ממזרה, והחששות שעלו שם היה מפחדים, פחדים אפילו להיכנס לבית של מישהו ערבי, פחדים של איבוד הזהות, אין מהצד של האנשים מהקיבוץ ואין מהצד של האנשים ממזרה, פחדים שנפספס את השפה. כשהגענו לדבר על התוכנית הפדגוגית של הגן, אז עלה הנושא יום העצמאות, יום הנכבה, יום הזיכרון, מה עושים שם, מה קורה עכשיו. זה ילדים בני שנתיים שלוש, ואני חושב שלא כל כך משנה להם אם הם מנפנפים בדגל ישראל או בדגל פלסטין. זה עלה בשאלה ספונטנית של מישהו מעברון, מה זה בכלל יום העצמאות בשבילך? ואז עשינו על זה מעגל הקשבה, וזה מעלה לי דמעות. ועלה שם המקום, ממש המקומות האלה של אחד זה יום הכי שמח בחיים שלו, ולאחר זה יום הכי עצוב בחיים שלו. והקבוצה שלנו אחרי זה כולנו חווינו אחרת את יום העצמאות, כי הבנו מה האנשים שגרים על ידינו, שרק גדר מפרידה בינינו, מה הם חווים ומה הם מרגישים. החששות והפחדים, אני חושב, הם הרבה יותר גדולים מהצד העברי, אני אקרא לזה, מאשר מהצד הערבי. ואז יצא שבמקביל לתהליך שאנחנו עושים ההורים, היינו צריכים לעשות גם תהליך שלם פה בתוך הקיבוץ, שהתהליך כלל מפגשים אינטימיים. היו מעט מאוד קולות של מתנגדים במפגשים עצמם, אבל המון המון קולות כאלה ברקע ובשיחות המרפסת. כן, באחת הפעמים שבאתי מאיזו שיחה עם חברה טובה, נסער, שאמרה לי, אני שמאלנית ונורא רוצה ללכת להפגנות בתל אביב, אבל הגן הזה לא יקום פה, ואם הוא יקום הוא יכול לייצר המון דברים לא טובים לקיבוץ ולפגום במרקם המאוחד הזה של הקהילה שלנו. והחשש והזהירות היא שנצליח להמשיך ולשמור על זה, וכי אני חושב שכשהגן ירוץ שנה, שנתיים, אז יהיה הרבה יותר קל והרבה פחדים ייעלמו, ואנחנו רואים את זה כבר עכשיו כשהגן פעיל ועובד ויש תגובות פה ושם, אבל בסך הכל פתאום זה נורא טבעי, נורא נורא טבעי. אז באים אנשים מעברון, מעזרה, מדברים בעברית, מדברים בערבית, באים עם לבוש כזה או לבוש אחר, וזה פשוט קורה. ילד בוגר הגן בשבילי זה ילד שהוא פתוח, מקבל,
לא מפחד, לא מפחד להסתובב ב, ב, בקיבוץ ובמזרה במקרה הזה, אבל בכלל, הוא לא מפחד כי הוא מבין את השפה, כי הוא שומע את השפה, כי הוא רגיל לשמוע את השפה של האחר, בין אם זה עברית ובין אם זה ערבית. כן, ילד פתוח, מקבל ולא מפוחד. במהלך הדרך הקמנו עמותה שקוראים לה חיים ביחד, נחיא ימן בערבית. אחת מהמטרות של העמותה זה להקים מסגרות חינוכיות, לא להקים רק גן דו-לשוני, להקים מסגרות חינוכיות בגליל המערבי בכלל. אז אנחנו מתחילים מהקיבוץ, והמטרה היא בהחלט שבעוד 3 שנים נפתח את הבית ספר וניפגש פה שוב. כאן יישוב פלסטיני שאני מצירה את צערם של אלה שגורשו מכאן ואת זה שהחריבו את הבתים, ואני חושבת שכן צריך, אני מאוד בעד זכות שיבה. זאת חסיה, והיא יהודיה שמכירה בזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. וזה מפתיע במיוחד כי חסיה היא גם תושבת יעד, מושב בגליל שנבנה על אדמותיו של הכפר הפלסטיני מיאר שנכבש ב-48. גם בסקר שהתפרסם לאחרונה על ידי מכון סמית עולה כי מעל לרבע מתושבי הגליל היהודים יסכימו לזכות השיבה כל עוד ולא תפגע באף יישוב יהודי קיים. יש היום קבוצה ביעד שהיא תומכת בהקמת יישוב חדש על חורבות הכפר שנהרס ב-48. יצאנו לסיור שארגנה עמותת זוכרות בין שרידי הכפר מיאר, ושמענו על מאבקם של העקורים וצאצאיהם לשוב אליו, ועל הקשר שנרקם בינם לבין תושבי יעד הסמוכה. נעבור ליד השרידים של הבתים, נעבור ליד בית הקברות, ובני מיאר ישתפו אותנו בידע שיש להם ובזיכרון של הדור הראשון שהיה רגיל לגור כאן. אני רזי, אחד הבעלים פה של המקום. אני בן הכפר מיאר. אני פליט עכשיו בקבול. רוב המשפחה שלי פליטים בלבנון. אנחנו מחפשים דבר אחד, שהחבר'ה בו ביחד יצאו בעם אחד ויגידו בפה מלא, יש לכם זכות לגור לצדנו. בעבר נפגשה קבוצה קטנה של תושבי יעד והקורא מיאר לדיאלוג בנושא השיבה, ושם הם פעלו במשותף לשמירה על בית הקברות ואדמות הכפר ההיסטוריות. אני הרבה שנים הייתי חלק מהמאמצים לעשות כאן דיאלוג בין אנשים מיעד לבין צאצאי מיאר, כחלק מהתפיסה שלי בכלל, שצריך לעשות לא מה שנקרא דו-קיום אלא קיום משותף. קבוצת הדיאלוג התנגדה לתוכנית של תושבי יעד להרחיב את המושב על אדמות נוספות של מיאר. הייתה תוכנית של יישוב יעד להרחיב מזרחה לבנות שכונה חדשה. הגשנו התנגדות להרחבה, כי אמרנו שצריך לדון וצריך לוותר על הבתים האלה. היישוב הסכים והקבוצה הסכימה, ובאמת הגענו להחלטה שלא בונים על המגרשים האלה. ואז התחלנו את התהליך הדיאלוגי שנמשך 4 שנים. פתחנו בטח קטן, לדעתי, שיצרנו כל התוכנית, כמעט הורדנו 30 מגרש מהתוכנית הזאת, ותוך כדי גם גידור, היישוב עשה גידור לבית הגברות. זה דיאלוג אזרחי. אזרחים מול אזרחים, לא מערבים פוליטיקאים וכל העניין הזה. ואכן, במישור הפוליטי, הדברים נראים אחרת לגמרי. מיאר לא קיימת יותר. אין שטח שנקרא מיאר. המציאות השתנתה. ולא חוזרים אחורה 70 שנה ומנסים לעשות אנדו למה שהיה לפני 70 שנה. אי אפשר. לפני כשנתיים הוקמה קבוצת נוער מעקורי מיאר, שיצרו סרטון העוסק בשיבה שלהם אל הכפר. הנכונות של חלק מתושבי יעד להכיר באסון הפלסטיני מעוררת תקווה. אבל במציאות כמו במציאות, לא חסרות מחלוקות. אני רוצה לקדם את הדיון, שנייה. הייתה אמירה כאן, מיאר לפלסטינים ולא לציונים. אם אנחנו מדברים על שיתוף ועל שילוב, אז אנחנו
זה בעצם אותו משחק בשני הצדדים שהוא מאוד בעייתי בעיניי. יעד, זו שגזלה את האדמות של מער, זה עובדה. אנחנו פה הבתים, אנחנו לא מחפשים זכות היסטורית, הזכות היסטורית ידועה. מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לגור לידכם, נחיה ביחד, יש מקום לכולנו. אני מאוד בעד זכות שיבה, אני לא חושבת שמבחינה פרקטית זה יכול להתקיים, זאת אומרת, להביא את כל הפליטים לכאן ולהושיב אותם, כי זה פרקטית, אין מקום וכו'. אבל אני כן חושבת שצריך קודם כל להכיר בזה, להכיר בעוול שנעשה. מבחינתי, ואיך שאני מסתכל על זה, המאבק הוא לא מאבק, הוא מאבק פוליטי, הוא מאבק על אדמה, הוא מאבק על גיאוגרפיה, אבל במהותו עומד הבן אדם. והאנשים שאני מדבר עליהם זה לא רק אני ולא רק הפלסטינים שגרים פה, אלא גם בן דוד שגר בנהר אל-בארד בלבנון, בן דוד שלשעבר גר בירמוק בסוריה. אין לנו את הזכות לוותר על האדמה פה, ואין לנו את הזכות לוותר על הזכות של אנשים שיש להם שייכות פה כמו שיש לי את השייכות פה. אני מכיר את הישראלים שמוכנים באמת למודעות ולהכיר אפילו בנקבה ואפילו להתנצל בפניה, אבל בפני הפלסטינים על הנקבה, אבל כשמדברים על התיקון ועל הפתרון ועל השיבה אומרים עד כאן. אז כן, הדרך מהכרה בזכות השיבה לקידומה בפועל כנראה עוד ארוכה, אבל אולי עצם זה שיהודים ופלסטינים נפגשים על חורבותיו של כפר פלסטיני כדי לחשוב יחד על פתרון, שיבה, תיקון, מהווה כשלעצמו איזה ניצוץ חיובי של שינוי שמתחיל מלמטה. למדתי מה המשמעות של נקבה. לא הבנתי ולא רציתי להבין, וגם השתדלו שאני לא אבין. נפתחו לי העיניים, אני מבין יותר טוב את הצד השני של המטבע, ואני מבין עד כמה אנחנו חיים במדינה שאינה צודקת, וזה מה שאוכל אותי.